הרעלה של המוח, אם היא חזקה מספיק בצורה ממוקדת, תגרום לאותם עצבים קרניאליים, כלומר, cranial nerves, העצבים המוחיים שבאים מגזע המוח, או עצבי גזע המוח, הם אלה שאחראים על כל אזור הקרקפת והפרצוף, ואם הם מגורים בגלל הרעלה של כספית, או של חומרי הדברה, או כותלי עשבים או חרקים אחרים, כימיקלים מפלסטיק וכדומה, כימיקלים בבישול, אם הם מצטברים במוח, או אם זה כימיקלים מומסי שומן, והמוח הוא מאוד שומני, אז דברים שמומסי שומן יצטברו ברמה גבוהה יותר במוח, ואז יש סיכון יותר גבוה להתפתחות גירוי עצבי שבא מהמוח לפני האור, מה שיכול להביא לצמיחה של שומות על הפרצוף. אנחנו רואים באמת שאנשים צוברים יותר ויותר רעלים במוח, ובהדרגה מתחילים לתת להם כל מיני גידולי אור על הפרצוף. וככל שהם מתבגרים, אתם מצפים אצל אנשים זקנים שיהיו להם כל מיני פלולות ענקיות על המצח, הלחי. זה מעיד על הרעלה או על גירוי. גירוי יכול גם לבוא משינויים מכניים במוח. נניח שיש גידול בתוך המוח, אפילו גידול קטן. או נניח שמישהו נולד עם המוח שקוע לתוך הפורמן מגנום, הפתח בין הגולגולת לחוט השדרה. יש אנשים שנולדים עם קצת שוני מבני, והשוני הזה יכול לגרום לקצת לחץ על אזור מסוים במערכת העצבים המרכזית. אותו לחץ גם הוא עלול לגרום לאימפולסים מהירים יותר באזור ספציפי, ולכן אותם אנשים יפתחו גידולים על הפנים, או מהכימיה, או מהרעלה, או מבעיות מכניות כמו לחץ פיזי, או מבעיות רגשיות. אנשים עם בעיות רגשיות קשות, שכל הזמן חיים בחרדות ובעצבנות ובמתחים ובכעסים או בדיכאון קשה, ההשפעה על המוח היא מורכבת ביותר ולא ידועה בכללותה. אנחנו יודעים מספיק על הקשר בין האזורים הרגשיים של המוח לבין העצבים של גזע המוח. קשר מאוד הדוק. ולכן מי שיש לו באמת חיים מתוחים מדי, שבהם הרגש משחק תפקיד חשוב מאוד מבחינה פתולוגית, מבחינה שמשפיעה על תפקוד חברתי אפילו, הם אנשים עם סיכון יותר גבוה לעודף של סטימולציה של האור לצמיחת גידולי אור. ודווקא בפנים זה יתבטא יותר, כי הפנים קשורות הרבה יותר לגזע המוח, שמחובר הרבה יותר לאזורים של הרגש בבסיס המוח. ולכן כשאני מוריד לאנשים נקודות אור גדולות על הפרצוף, לפעמים אני מופתע מהתוצאות שלא ציפיתי להם. וכשראיתי את התוצאות האלה הייתי צריך למצוא הסברים, כי לכל דבר יש הסבר, רק צריך לחפור עמוק מספיק כדי למצוא אותו.